בואו נכין טאקו עם צ'ילי קון קארנה מחמישה מרכיבים בלבד. רמת קושי, תכתבו לי רמות קושי, כי נגמרו לי כל רמות הקושי. אז טיגנתי בצל, גזר וסלרי על שמן זית, שמתי את הבשר, שמתי מלח פלפל וקקאו, נתתי בערבבת בפרפרת, שמתי שועית אדומה או שועית שחורה, לא משנה, ואת הרוטב מקסיקני המטורף הזה בכמות נכבדת, כי זה ייתן את כל הטעם לתבשיל. איזה דבר יבלולו, שם בלולו הוספתי בירה, כיסיתי, בישלתי כמעט שעה, שהכל התרכך והגיע לצורה שלא משתמעת לשתי פנים. איזה דבר, הכנתי גואקמולי מהיר וגם סלסה, אני רציתי סלסה. אריבה, אריבה, איזה יופי, מילאתי את הטאקוסים, שמתי את הסלסה, שמתי כוסברה וצ'ילי, ותראו איזה דבר, בואו נראות, לא לקח את הביס, אני חי!